זוג כל כך מושלם, את ואני, והיום כבר לא רואים אחד את השני. לא חבל על שנינו, את זה לא הבנתי. תני לי הזדמנות, אני עייפתי. מה אני עשיתי? מה כבר? העולם מחדיר בי פחד, ואני כבר לא אני, כי את כבר לא איתי. הייתי כה רגוע, עכשיו הלב פצוע, הראש נגפח שקוע, עוזר אותך מולי. תדעי שאת הולכת, הים סוער אין שקט, ורק דמעות זול